ברדוגו? בוקר טוב, אבי. בוקר טוב. שמע, אני שומע על חילופי דברים בקבינט. עזוב, זה לגיטימי, אני לא יודע מה הטענות כלפי איתמר בן גביר, שזכותו, אם לא חובתו, אפילו להעיר לרמטכ"ל, מישהו בחר בו, כמה מאות אלפים שלחו אותו לכנסת, גם כדי שישאל את הרמטכ"ל, גם בזמן מלחמה. אתה יודע עם מה אני לא מצליח להתמודד? עם מה שאני קורא, מה שכאן בתקשורת קוראים מדליפים, ואני קורא מינים ומלשינים, רבה, קבינט מלחמה, קבינט מורחב, קבינט בימים לא פשוטים, ואתה קורא ושומע דברים אחד לאחד מה קורה בתוך המקומות הכי קדושים לנו. אז בואו קודם כל נשים את העובדות, מבלי להתייחס ספציפית לאירוע של איתמר בן גביר, כן, והרצי עליו. בלי לתת לזה כיוון, כי אני לא יודע אם הוא הדליף או אחרים הדליפו, אבל אני רוצה ללכת על עניין ההדלפות, ואתה יודע, הייתי גם בתקופה מסוימת, ישבתי גם בקבינט, כי אני מתאם שיחות משלום עם הפלסטינים, אני מכיר את עבודת הממשלה, אני מכיר את עבודת הקבינט, ואני חושב שהגיע העת שקודם כל נשים את הדברים על השולחן. כולם מדבררים את עצמם גם מתוך הקבינט. גם לא שם... ברדוגו? ברדוגו? טוב, אנחנו כבר מתקשרים אליך מקו אחר... ברדוגו, אבל הקטע הזה של אני לא קורא לזה מדליפים, אני קורא לזה מלשינים. חסרי בושה, באמת. שרים, אני חשבתי שבנט זה עשי, והילד שקט זה עשי, ובני גנץ זה עשי. ברור שהם שם כולם. עכשיו לכו תדעו אם זה לא גם מהכיוון של הרצי הלוי מגיע. הרצי הלוי לא במצב מול אזרחי מדינת ישראל, הוא לא במצב הכי טוב. יכול להיות שוב. כן, ברדוגו, בבקשה, נקטעת כשאמרת שאתה רוצה להתייחס... עד העניין הזה שאמרת שאתה רוצה להתייחס לא ספציפית למדליפים או למה שאני קורא המלשינים, אלא לעניין ההדלפות ממקומות כל כך... אז אני אגיד שכולם מדבררים את עצמם מתוך הקבינט, גם לובשי המדים וגם לובשי החליפות. ולכן צריך לעשות פוליגרף קבוע לכל מי שנמצא בקבינט, מראש הממשלה ועד אחרון העוזרים וגם אחרון הקצינים שמשתתף בקבינט. לאן הגענו שאנחנו זקוקים לפוליגרף מול האנשים שמחזיקים את קודש הקודשים שלנו? אין ברירה, לא תהיה ברירה, וגם פוליגרף קבוע ופוליגרף מה שנקרא רגעי. כי אתמול זה היה משהו... מאוד מסוים שאנחנו צריכים להתייחס אליו, אבל לא פוגע בביטחון המדינה, אבל אנחנו יודעים שיש גם דברים שפוגעים בביטחון המדינה, כמו לדוגמה נושא כן מתקפה או לא מתקפה שהייתה צריכה להיות בצפון, ויוצאים דיווחים מתוך הקבינט, ההוא התנגד וההוא היה בעד, אף אחד לא יודע מה השיקולים לכאן או לכאן, אבל העיקר יש גיבור שהיה בעד ויש גיבור שהיה נגד, כל אחד משרת את האג'נדה שלו, כל אחד משרת את האמירה שלו, והדבר בעניין הזה, החמור הוא זה, שיש לך איזה אחד קובי מנדלבליט, באותה משפחת מנדלבליט, שהוא צנזור ראשי, והוא אפילו לא מטיל צנזורה. עכשיו, כן. יש לנו מדליפים מהקבינט, יש לנו צנזור, שהוא בעיניי מוסיף חטא על פשע, ואפילו מפעיל שיקולים זרים בעיניי, כיוון שהוא שייך למערכת מסוימת ולכן הוא משרת אותה, אבל גם יש לו... איזה שיקולים זרים, ברדוגו? בעיניי, אם אתה לוקח את זה, הוא... אתה רוצה לומר פוליטים? אני לא יודע, אני חושב שכשאני רואה סוג מסוים, לא, בוא נגיד העדפה אפילו של כלי תקשורת. אנחנו שומעים על כל מיני כלי תקשורת שנותנים להם, אוסרים עליהם לפרסם בשם הצנזורה, ודקה אחר כך כלי תקשורת אחר עושה את זה. למה אתה לוקח את זה לצד הפוליטי? לקחתי איתך לצד המעשי. עיתונאים מהצד השמאלי, כן? דיברו שחסמו אותם בצנזורה ביום א' בשעה
X ובשעה X פלוס שעתיים נתנו את זה למישהו אחר, והצנזורה אישרה את זה. אז יש שם שיקולים אחרים לגמרי. אז יש לנו את הרובד הראשון, שבעיניי זה לובשי המדים ולובשי החליפות, כולם צריכים להיות בפוליגרף. דבר שני, צריך את מנדלבליט הזה, צריך לשחרר מתפקידו, דרך אגב, גם... למה לשחרר? למה לא להדיח? למה שלא נגיד להדיח? לשחרר אותו... אני, עזוב, אני אתן לי להגיד במילים שלי, מה אכפת לך? אוקיי, בסדר, ברדוגו. בסדר, גמור. לשחרר אותו גם תוך כדי מלחמה, הוא לא איזה גורם שאמור איכשהו להשפיע על המלחמה באופן חיובי, ולשחרר אותו ולהביא לשם מסגרת שתוכל לטפל בעניין. והדבר השלישי הוא זה שגם כלי התקשורת צריכים להבין שיש אירוע יותר גדול מהעוד כותרת וחצי הדלפה שקיימת, וכמובן תקשורת חיה מהדלפות, אבל יש גם מלחמה, יש אירועים אחרים. עכשיו תראה, אנחנו הרי מכירים את ההדלפות שהיו בצוק איתן, שיוחסו לאחד השרים, כן. כן? ושעשה על זה הון פוליטי מאוד גדול. עכשיו דרך אגב מדברים בהם טובות, כאילו זה היה, אנחנו רק מזהים מה קרה שם באותם זמנים של הדלפות, וכולם היו בחגיגה. אז האלמנטים האלה צריכים להיות מוכרים, ברורים, חדים, מראש הממשלה ועד אחרון הפקידים, כולם חייבים לעבור פוליגרף קבוע ופוליגרף קבוע, מה שנקרא הזמני. אבל, ופה תן לי לשים נקודה, אבי, ולקחת אותך למקום אחר לגמרי. בבקשה. מה שאנחנו לומדים מתוך הדלפות הקבינט, שזה בעיניי אולי הדבר החמור ביותר, כן? זה ששום דבר לא נלמד מהשבעה באוקטובר. אנחנו מגלים ששוב פעם צריך לקדש ולהגיד אמן אחרי מה שמערכת הביטחון או לובשי המדים אומרים. סליחה, מה, לא קרה כלום בשבעה באוקטובר? סליחה, אי אפשר להרער עליכם? אתם הערכיים, אתם המקצוענים. אז יש לי אתה זוכר את הלהט של חליבה לראש הממשלה נתניהו? לי יש את הכלים, לי יש את שלא אין. לא מבקר אף לובש מדים בתקופה הזו כשהוא לובש מדים. כשהוא מוריד את המדים, אני אבקר אותו. אבל אני אומר בצורה ברורה, מה, לא למדתם כלום? מה, לא הבנתם? עזוב, מה זה אכפת לי מי זה מבקר אתכם? פתאום צריך לקדש את מה שאתם אומרים? תסתכל רק על הדבר העלוב הזה. דרך אגב, אתמול במהדורת החדשות שלנו ב-14 היה לנו את הסיפור על מוחמד דף, היה אותו לכמעט כל המערכות, כולנו קיבלנו אותם מגורמים מה שנקרא מקצועיים מובלטים, כמובן עם אמברגו להיום, כי היום אמור לצאת איזשהו סרטון עליו, אוקיי? ואנחנו קיבלנו את האמברגו הזה, הייתה התייעצות בתוכה, במהלך המהדורה, וקיבלנו את האמברגו, את מה שאתה רוצה, צנזורה, קח את זה לאיזשהו מקום שאתה רוצה. אני קיבלתי את המידע, ולכן לא הייתי אפילו כפוף לעניין הזה, כי אף אחד לא דיבר איתי, אבל החברים אמרו לי את זה. למה אני אומר לך את הדבר הזה? תגידו, אתם במשך שנים סיפרתם לנו סיפור אחר, אז מה, לא נטיל עכשיו סימן שאלה בסיפור שסיפרתם לנו? כן. בקטנה. עכשיו, מה קרה? שני עיתונאים מצד פוליטי מאוד מאוד מסוים, הם קיבלו את הפרת האמברגו ופרסמו את הסיפור הזה. למה? כי הם עשו לזה איזה רומנטיזציה. הוא משחק כדורגל, הוא עומד על הרגליים. סליחה, אתם לא הצלחתם להגיע להבין שכל מה שסיפרתם לנו שנים לא קיים? שמה שאמרתם לנו לא אמיתי? אז על זה אני רוצה להטיל עליכם סימן שאלה, גם בימי מלחמה דרך אגב, וגם בימי שלום, וצריך לשים את סימני השאלה האלה כל הזמן. ומה שאני יוצא מתוך, ואני מקווה שהדלפות ייפסקו מהקבינט, אבל מה שיוצא לי מתוך הקבינט זה וואו, הם אמרו. אז אמרתם, אוקיי, יש לכם אסמכתאות שאנחנו יכולים להתייחס עליהם, או רק בגלל שאתם המעריך הלאומי, או בגלל שיש על הכתפיים שלכם דרגות? לא. אני רוצה לבקר כל אחד מהם.
כל אחד וכל אחת וכל שחקן. ואם התצפיתניות אמרו משהו, אז אני רוצה לשאול את השאלה, להבין למה זה לא הגיע למעלה. ואם זה נאמר, אז אני רוצה להבין למה אתם אומרים. עם כל הכבוד לסט הערכים ולסט המקצוענות שלכם, יש עוד כמה סטים, יש הרבה אחרים שעושים, שאתם עושים באמת בהתרבה את הפעולות שלכם, גם הם עושים את השאלות. ויובל שטייניץ ידע לשאול את השאלות, ודוד לוי ידע לשאול את השאלות. הייתי לצידו כשהיינו בימי קבינט בשאלות מאוד קשות, גם אם הם לא היו אנשי צבא, לא יובל שטייניץ ולא דוד לוי. ואריה דרי ידע לשאול את השאלות בתקופת מלחמת המפרץ יחד עם דוד לוי, והוא לא היה איש צבא. אוקיי. וצריך להניח את הדבר הזה ואת זה לשים כמראה. עוד פעם, ואני אומר עוד פעם, לא רק לובשי החליפות מדבררים את עצמם מהקבינט, גם לובשי המדים. ברדוגו, תודה רבה. יום טוב. יום טוב. לפני סיום, מאזינים יקרים, תגידו, למי לדעתכם מוקדשת ביקורת הטלוויזיה של מבקר הטלוויזיה של ידיעות אחרונות, עיניו שיף, שיפצ'יק? במה הוא מתרכז, עיניו שיף, שיפצ'יק? בדרכים עם צופית גרנט ושולי רנד. אלוהים ישמור.